בחרנו לא לשים על המפה ממש הסבר, או נגיד מין תיאור כזה שמסביר את המפה, מה היא ולמה עשינו אותה. יש מקרא שמסביר הרבה, אני חושב, ומה שכן, כתבנו שני ציטוטים שמבחינתי אני יכול להגיד הם מקורות השראה עיקריים למפה הזאת. אני מניח שבשביל לא מעטים פה הם לא חדשים, אבל אני בכל זאת חשוב לי להקריא אותם. הציטוט הראשון הוא מתוך מדינת היהודים, משפט קצר שהרצל כתב את הספר ב-1896, והוא כותב, הוא פונה לסולטן העות'מאני ואומר לו, בשביל אירופה עשויים אנו להוות שם, בפלסטינה. בפלסטינה זה בסוגריים, אבל במשפט הקודם הוא מדבר על פלסטינה, זה להוות שם בפלסטינה חלק מחומת המגן בפני אסיה. אנו עשויים לספק את משמר החלוץ של התרבות נגד הברבריות. אז זאת ההבטחה, סוג של ההבטחה שאפשר לראות אותה היום לאחור, הייתי אומר, שהרצל נותן כבר ב-1896. הציטוט השני, ידוע אולי לא פחות, של ולטר בנימין ב-1940, מתוך פרגמנט קצר שנקרא תזות על מושג ההיסטוריה, ושם באחת התזות שנקראת מלאך ההיסטוריה, הוא כותב, מלאך ההיסטוריה מפנה את פניו אל העבר, במקום שם מופיעה לפנינו שרשרת של אירועים, רואה הוא שואה אחת ויחידה, האורמת בלי הרף גלי חורבות אלו על אלו. רוח שערה הנושבת מגן העדן הסתבכה בכנפיו, ויזה כל כך, שערה זו עודפת אותו אל העתיד, שהוא מפנה אליו את גבו. ובאותה שעה מתגברת ערימת ההריסות לפניו עד השמיים. מה שאנו מכנים הקדמה הוא השערה הזאת. אני חשבתי, אני לא אגיד על זה הרבה, אבל רק חשבתי שהחיבור בין ההבטחה של הרצל להיות חומת מגן של אירופה בפני הברבריות של אסיה, יחד עם מה שוולטר בנימין רואה בקדמה, אולי באותה קדמה אירופאית, שהיא בעצם גלי חורבות שנערמות עד השמיים, אני חושב שזה חיבור לא רע לתאר את ה... נגיד הייתי אומר את הרציונל המרכזי של המפה הזאת, כי בעצם המפה הזאת, התת כותרת שלה היא כל היישובים שנהרסו בארץ מראשית הציונות עד המלחמה ב-67. ובעצם מפינו את ההרס בארץ הזאת, ויש לה, המפה היא בעצם בשתי שכבות, מן הסתם שמתם לב, יש שכבה דהויה, שהיא שכבת הרקע, והיא בעצם המפה של היום. כל הארץ, כפי שהיא היום ממופה, נמצאת כאן על המפה, בדהויה, והיא הרקע, היא באפור, והכל נמצא עליה. כל היישובים, כולל עזה, כולל הגדה, כולל כל ההתנחלויות, הכל על המפה. וכל מה שבולט על המפה, זה היישובים שאנחנו ביקשנו לסמן, לפי הקטגוריות הלאה. שרשומות במקרא, ואני אעבור עליהן. אבל לפני שאני אעבור לזה, אני רוצה, לתיאור הזה, חשוב לי להגיד כמובן להזכיר ששני השותפים העיקריים שלי לעבודה הזאת היו נוגה קדמן ואלי אבוריה. אלי הבטיח להגיע היום, אבל היה לו בלבול עם הימים, הוא חשב שזה מחר, ולצערי, כן, היום הוא לא יכול היה לבוא. אלי זה בהחלט, איך להגיד, קשר חדש ומעולה לעבודה שלנו. אני בדקתי היום, עשינו, הוא העביר לנו איזה 20 טיוטות על המפה. הוא עבד ימים ולילות, קיבל המון המון הערות ממני ומנוגה, שיתוף פעולה באמת מדהים. עם נוגה, אני חושב ששוב, די הרבה אנשים כאן מכירים את הספר המאוד חשוב שלה, בצידי הדרך ובשלי התודעה. נוגה היא גיאוגרפית בהכשרה שלה, והיא אולי האישה שמכירה הכי טוב, איפה נמצאים פיזית כל הכפרים, היא הלכה את כולם וסימנה אותם על מפות לסימון שבילים, 1 ל-50 אלף, סימנה אותם בעת שלה על המפה, על המפות שלה, לא בכל הכפרים הרוסים, אבל ברובם, והספר שלה מצוין הוא אחד המקורות החשובים למפה שלנו. למעשה המפה הזאת, חשוב להגיד, היא תוצאה של עבודה ארוכת שנים. אנחנו לא...
כמובן שרוב המידע שנמצא על המפה, כפי שאני אסביר, הוא מידע קיים. תיאורטית, כל אחד היה יכול לאתר את כל היישובים האלה ולשים אותם על מפה. אנחנו לא המצאנו יישובים חדשים, יש קצת מידע מקורי שאני אולי אעבור עליו, אבל זה באמת בשוליים. הדבר המרכזי שיש כאן זה נגיד העריכה או הבחירה של מה אנחנו מסמנים על המפה הזאת. ומפה כזאת, הקומבינציה הזאת של כל היישובים שנהרסו בארץ מתחילת הציונות עד 67 כולל, מפה כזאת אין, לפחות כמה שאני יודע. בוודאי לא בעברית, בעברית אין מפת נקבה עד היום למעשה. יש דברים אחרים, אבל לא מפות נקבה שמתארות באופן ממוקד את הנקבה. אז ככה, כמובן, לפי הכותרת הגדולה, המפה מתארת בעיקר, או מביאה בעיקר, הנקודות האדומות, 678 יישובים פלסטינים, שישראל הרסה בנקבה, כשמתוכם, כי מתוכם 220 הם יישובים קטנים, של עד 100 נפש, אנחנו מאוד מאוד התאמצנו, ולמעשה די פעלנו בצורה שכל הזמן הגדלנו את המספר הזה, זאת אומרת מאוד מאוד הקפדנו כמה שיכולנו שלא יופיעו על המפה יישובים נגיד ממוצעים, רגילים מה שנקרא, אם אפשר להגיד דבר כזה, נגיד ממוצעים פחות או יותר סביב 500 אלף עד 2000 איש, זה בערך הכפרים הממוצעים שהיו עד הנכבה, אז זה הקטגוריה המרכזית. אבל יש הרבה מקומות יישוב אחרים, קטנים, חלקם ממש של 20 איש גם, מאוד מאוד קטנים, לפעמים הם היו התחלות של יישובים, אבל זה מקומות שאנשים חיו בהם וגם יש להם שמות. אז אנחנו מאוד מאוד הקפדנו, ובגלל זה גם המספר הוא יחסית גבוה של היישובים הקטנים האלה, למשל אצל אנדי יחזקאל בנקבה אונליין הוא מונה 155 יישובים. אנחנו מנינו יותר, סליחה? לא, הקטנים, בקטנים, אני מדבר על הקטגוריה של עד 100. אז אנחנו מאוד מאוד הקפדנו שאכן מה שמסומן עד 100 זה עד 100, ולא סמכנו על הרבה מאוד רשימות אחרות. אני יכול להגיד שאת זה בעיקר אני זוקף לזכותה של נוגה, שמאוד מאוד הקפידה שמה שמסומן כיישוב קטן, אכן יהיה יישוב קטן, ולא יהיה מסומן יישוב, נגיד רגיל ממוצע, והוא בעצם יישוב קטנצ'יק. עיקר היישובים מ-100 עד 3,000, מ-100 עד 3,000 איש, 428 יישובים, למעשה זה ספירה די קרובה למי שמכיר את חלידי, שסופר 418, נכון? הוא סופר 418, הוא לא מונה את, באמת גם את הערים והעיירות, וגם לא כפרים קטנים, אז באמת זה מה שיוצא, פחות או יותר זה דומה לספר שלו החשוב, All That Remains, שזה אחד המקורות החשובים כמובן למפה הזאת, ולכל מי שעוסק בנושא הזה. בקטגוריה של היישובים הגדולים נמצאים כאן 30 עיירות וערים, כולל כמובן את הערים הגדולות. אנחנו סימנו את הערים הגדולות כיישובים הרוסים. זו בחירה חשובה שלנו לציין שחיפה, יפה, ירושלים הם ערים פלסטיניות שנהרסו בנכבה. הם גם נשארו פיזית ונשארו מעט אנשים, לפחות בחלק מהן, אבל כערים פלסטיניות הם נהרסו והיה חשוב לנו לסמן את זה. ומה שעשינו, גם במפה הזו, גם לגבי הערים האלה, אבל גם לגבי הרבה מאוד מקומות יישוב אחרים, אתם יכולים לראות, סימנו את היישוב הערוס, נגיד את יפה, מסומנת כעיגול אדום על יפו או יפה המרובה, המרובה של העיר שהייתה. אבל זה עשינו גם לגבי כל היישובים. אני אתן דוגמה אחרת, למשל, קרם בן זמרה, מושב בצפון, רס אל אחמר, זה כפר שיושב, זאת אומרת, כפר שהיה, וקרם בן זמרה יושב ממש על רס אל אחמר. אותו דבר ססה, קיבוץ ססה על ססה, אוקיי? אז סימנו על המפה עיגול אדום שחופף ברובו לעיגול של היישוב היהודי. וזה מקל על הקורא במפה להבין שמדובר על אותו מקום. זה לא שני מקומות שונים. כשהעיגול הוא חופף מאוד, סימן שזה אותו מקום בדיוק. יש מקומות שהמרחק הוא קטן, אבל זה לא אותו מקום. גם אם לפעמים השם הוא דומה מאוד, זה לא אותו מקום. יש הרבה מקומות שהשם שלהם הוא דומה, אבל הם לא בדיוק, הם לא נבנו על אותו מקום, היהודי לא נבנה על אותו מקום של היישוב הפלסטיני. אוקיי, ב-48 נהרסו גם 22 יישובים יהודיים. זאת הייתה בחירה שלנו די מההתחלה, אני יכול להגיד שזה
בוא נגיד לעבודה שלנו לא מובן מאליו לגמרי, אבל אני חושב שכבר איזשהו זמן אנחנו, לפחות אני, מבין שצריך לקחת בחשבון גם את ההרס הזה של היישובים היהודיים שנהרסו. 22 נהרסו ב-48. שלום. שלום. אני לא רוצה יותר מדי להיכנס לפרשנויות לגבי הסוגיה הזאת. אפשר כמובן להתייחס לזה, ואולי עוד יתייחסו לזה כאן הערב, ולפרש את זה לכל מיני כיוונים, ולהגיד מה הסיבות שאלה נהרסו ואלה נהרסו. אנחנו, מה שחייכנו לנו לעשות זה לסמן על המפה כל מה שנהרס. ומה שנהרס זה גם יישובים יהודיים. מה שכן עולה, וזה מאוד מעניין, אני יכול להגיד שאני בעצמי למדתי מזה דברים חדשים, זה שמתוך 22 היישובים האלה, חלק מהם הוקמו מחדש באותה שנה, עד עוד ב-48, ומתוכם כנראה מקסימום 5 היו אמורים להיות בשטח המדינה היהודית. זאת אומרת שרוב היישובים הארוסים ב-48, היהודים הארוסים ב-48, היו מיועדים להיות בשטח המדינה הערבית. כמובן ידוע למשל גוש עציון, 4 יישובים שנרזו בגוש עציון, בירושלים הרובע היהודי, ושכונת החלת שמעון ושמעון הצדיק, כן? כן, כן, אנחנו יודעים, זה מתגלגל עד היום, אבל זה מקומות שנהרסו, מקומות יישוב יהודים שנהרסו ב-48. אז ירושלים הייתה אמורה להיות בינלאומית, אבל עדיין זה לא שטח המדינה היהודית. וכל היישובים האלה שהיו בשטח המדינה, אמורים להיות בשטח המדינה היהודית, נכבשו לפעמים זמן קצר מאוד, למשל קיבוץ גזר, נכבש באותו יום מחדש. נהרגו שם המון אנשים בהגנה על גזר, בלחימה שם, ובאותו יום הוא נכבש מחדש, והוקם יותר מאוחר היישוב, וככה גם מסעדה, שער הגולן ומקומות נוספים שנכבשו ב-48 נהרסו לחלוטין, ונהרסו ונבזזו ונכבשו כעבור יותר, מאוחר יותר מחדש. דבר נוסף שחשוב לי להגיד על זה, כן, אני אומר לנקודה הזאת כי הלל כהן למשל, מדגיש כל פעם שהוא מדבר, פה אולי במיוחד, אבל אולי גם במקומות אחרים, שכל מקום שהערבים כבשו, הרסו אותו מיד, אוקיי? אז זה נכון אגב, באמת את המקומות היהודים שנכבשו, הרסו אותם, אבל כאמור, חלק מהם נכבשו מחדש, וגם חשוב לציין שאף אחד מהמקומות האלה לא נכבש על ידי פלסטינים. אף אחד מהם. שוב, אפשר לפרש את זה, אפשר להגיד, לא היה להם כוח לזה, אולי, אלא על ידי צבאות ערב. צבאות ערב הם אלה שהרסו, אלה שהצליחו לכבוש את אותם 22 נקודות, מקומות. אוקיי. טוב, אבל היה ניסיון לכבוש את העיר העתיקה שלא הצליח. לא, כבשו והזמינו אותם להישאר, את היהודים. מי הזמינו? הירדן? הירדנים. לצאת, אוקיי. טוב, אז אוקיי, כבר נכנס לעניין, זה מעניין מאוד. בכל אופן, כפי שאמרתי, פלסטינים לא כבשו אף מקום, אבל זה נכון, לפחות כך מצוין במקורות שונים, שבחלק מהמקומות פלסטינים השתתפו בביזה ובהרס של היישובים. אבל לכבוש, הם לא כבשו אף מקום. מי שכבשו היו הצבאות הירדנים בעיקר, המצרי, הסורי בצפון, והעיראקים הצליחו לכבוש יישוב אחד, שנקרא גאולים, שנמצא במרכז הארץ איפשהו. וגם הוא נכבש מהר מאוד מחדש וקם מחדש. לגבי 48, עוד קטגוריה חשובה מאוד, ויכול להגיד שזה גם כן די, אני חושב, חידוש שלנו, לציין בתוך מפת, על מגבי מפת הנכבה, 14 יישובים פלסטינים קיימים בארץ היום, שמן הסתם בציבור הזה אולי כולם מכירים את כל היישובים, או לפחות את רובם. אני אגיד לפחות את חלק משמותיהם, כדי שנבין על מה מדובר. אז הם כולם בגליל, הכוונה לרמה, נחף, דיר אל אסד, בעינה, מג'ד אל כרום, כופר יסיף, תרשיחה, שייח דנון, ג'יש, עקברה, שעב. 14 יישובים האלה, כן, לא מניתי את כולם, אבל 14 היישובים האלה הם יישובים שעברו גירוש חלקי או זמני בנכבה, ולמעשה עוד משהו שלא ציינו בקטגוריה הזאת, חלקם, בעצם זו תופעה באמת מדהימה כשמגלים אותה,
הם בעצם יישובים שפונו לחלוטין, או כמעט לחלוטין מהתושבים שלהם, והתושבים החיים בהם היום הם פליטים מיישובים אחרים. אני מדבר על שלושה, אחד זה שייח דנון, שכולו, כל הפליטים של שייח דנון נמצאים בלבנון, מ-48, וחיים בשייח דנון אנשים מרבסיה, נדמה לי עמקה, אני לא זוכר עוד, אבל כל אנשי שייח דנון היום הם אנשים לא מקורים משייח דנון. אותו דבר לגבי שעב, רוב תושבי שעב הם פליטי מיאר ודמון ויישובים אחרים, ורק מיעוט מתושבי שעב המקורים נשארו בשעב. ואותו דבר רק ברה, כפר קטן מדרום לצפת, שגם שם היה טוב, משהו כזה, האנשים גורשו משם והתיישבו שם פליטי קדיטה ודלטה, אני חושב. עכשיו, היה פה איזו נקודה מעניינת ששאלה באיזה יישוב, באיזה קטגוריה מסמנים את היישובים האלה. למשל, אקברה, בכל הרשימות הוא מופיע כירוס, יישוב הרוס מ-48, אקברה, אבל הוא יישוב קיים ומאוכלס. אנחנו בחרנו בסופו של דבר, לדעתי זה די שרירותי, אנחנו בחרנו את שלושת היישובים האלה לסמן כיישובים קיימים, אבל הם ברור שהפליטים שלהם הם פליטים לכל דבר, והיה חשוב לנו לציין ותראו בטבלה מאחור שמפרטת, יש לנו טבלה שמפרטת את כל ה-14 יישובים האלה, מה קרה בהם, זאת אומרת, למה הם נמצאים על המפה. אז תוכלו לראות גם לגבי תרשיחה, אילבון, שזה מקרים די ידועים למשל, של טבח באילבון וגירוש, ותרשיחה גם כן. אז יש הסבר על המפה מאחורה, בדיוק למה היישובים האלה נמצאים כאן. ואני יכול להגיד גם שלגבי הקטגוריה הזאת, זה דורש מחקר נוסף, אני בטוח שיש עוד. ועוד נקודה אחת מעניינת מבחינה מחקרית, או יותר הייתי אומר אפילו מבחינת תרבותית, זה מעניין שלא הרבה אנשים יודעים על זה, ואני מוכרח להגיד שהופתעתי שאפילו לא הרבה פלסטינים יודעים על זה. זאת אומרת, גם אנחנו, היינו צריכים לחפש ולשאול, למשל, ידען גדול שלימד אותנו המון, רק לאחרונה פה, עדל מנה. אז הוא נתן לי הרבה מידע על היישובים האלה, אבל הוא לא ידע על שייח דנון למשל. כששאלתי אותו על שייח דנון, הוא אמר, אוקיי, זה הגיוני, אבל הוא לא ידע בדיוק. עכשיו אני אומר, אני מציין את זה לא בשביל להגיד, לבקר, אלא דווקא זה מעניין שזה לא מידע מאוד נפוץ, זה לא משהו זה מין common knowledge כזה שכולם יודעים. ולכן אני חושב שזה חשוב במיוחד לציין את היישובים האלה על המפה. אז עד כאן בשביל, עד לגבי 48. אנחנו, כאמור, הנכבה זה כמובן עיקר ההרס, אבל אני חושב שהנכבה, כמו שאנחנו אומרים הרבה פעמים, גם נמשכת עד היום, אבל גם התחילה לפני. בוודאי ההיגיון של הכיבוש והנישול התחיל הרבה לפני 48, בעצם מתחילת הציונות, מראשית הציונות. ולכן חשבנו שיהיה נכון לציין את 62 הכפרים שמצאנו בעיקר, לקחנו אותה מרשימה שעשה אנדי יחזקאל באתר נכבה אונליין. מצא 62 יישובי כפרי אריסים שנושלו למעשה אחרי רכישת האדמות שנקנו, ואותם אריסים פונו לפעמים בכוח וגם באלימות על ידי המתיישבים ובעלי הקרקע, גם כן עזרו לפנות אותם בחלק מהמקרים. אני יכול לספר לכם, למשל, שהיה לנו ויכוח, סתם זה מעניין לגבי המידע, כי למשל, מלאבס, פתח תקווה, ידוע, שם ידוע, יש לו עמוד בוויקיפדיה, מלאבס זה נקרא בעברית, ובוויקיפדיה יש המון מידע על מלאבס, אבל אם קוראים היטב, לא מבינים בדיוק שכשקנו את האדמה, היו שם אנשים. זה לא מובן בוויקיפדיה בעברית. אולי לא במקרה, אבל לא מובן. אז נוגה לחצה עליי, רגע, אתה לא שם את מלאבס עד שאתה לא מוודא, אתה לא, אוקיי, אז מצאתי את הספר ישוע בן אריה, אריה אבינרי, ההתיישבות היהודית וטענת הנישול, ושם הוא מסביר, כמובן, בצורה שמצדיקה, שהיהודים קנו את האדמה, והפלאחים לא הבינו שהם צריכים שהיהודים רוצים לאבד אותה בעצמם או משהו כזה. הוא מדבר בלשון כזאת, שאומרת, כאילו מתייחס לזה כמובן מאליו, שהם צריכים להתפנות, אבל זה ברור לגמרי שמדובר על נישול. אז מלאבס, פתח תקווה 1886 או 7 נדמה לי שזה היישוב הראשון שכך בעצם אנשים שלא מנושלים. כן, אז גם יישובים של יהודים, ושוב כאן מבחינת מצב נגיד הידע, זה מעניין, חיפשנו יישובים יהודים שנרסו לפני 48, ויש שוב בוויקיפדיה עמוד עם עשרות יישובים כאלה.
מסתכל, אומר, וואו, מלא יישובים יהודים נהרסו לפני 48. אוקיי, מתחיל לבדוק, אז אוקיי, זה כל מיני דברים בעמוד הזה, רובם לא קטגוריה של יישובים שנהרסו לפני 48, כל מיני דברים. למשל, אולי הכי ידוע, בוא נגיד שאחרי היישוב היהודי בחברון, שזה די ידוע, אבל יש יישוב אולי יותר ידוע לכל ילד, בעיקר תל חי כמובן, סיפור הגבורה של טרומפלדור ואנשיו, יישוב שנהרס ב-1920. אממה, היישוב הזה נבנה גם ב-1920 מחדש. זאת אומרת, כמה חודשים אחר כך הוא נבנה מחדש, ויותר מאוחר, אנשים של תל חי בעצמם מעדיפים או בוחרים מסיבות שונות, שאני לא נכנסתי לזה, לעבור לכפר גלעדי. אז אנחנו למעשה, מה שבחרנו להכניס לקטגוריה הזאת, זה שלושה יישובים שנהרסו ולא הוקמו מחדש לפני 48. לא יישובים שקמו ובערך וניסו והלכו וחזרו, יש כל מיני סיפורים, בסדר, היו ניסיונות התיישבות שונים. איתרנו בסופו של דבר שלושה, אז אמרתי אחד, זה היישוב בחברון, שאגב לא מיד אחרי הטבח ב-29 הם עוזבים, אלא רק אחרי 36, וגם על זה מצאתי עודדות שמשפחה אחת נשארה, אבל אחרי 36, אחרי האלימות ב-36 הם עזבו, והיה יישוב יהודי בעזה, כלומר, הייתי אומר, התיישבות יהודית בעזה, בעיר עזה היו יהודים שישבו עד 21 לדעתי, סליחה אם אני, זה כתוב אגב בטבלאות מאחור, תראו בדיוק, וגם כתוצאה מאלימות, הבריטים אמרו הם לא יכולים להגן עליהם, והם ממש בעצם הורו להם לעזוב, וכפר השילוח התימני, יש דבר כזה בירושלים, היה כפר כזה, שגם כן באותה תקופה שהיישוב בעזה התפנה, אז גם היישוב הזה, תימנים שבאו לארץ ב-82, לדעתי 1882, הקימו יישוב שנקרא כפר השילוח התימני, היו בו כמה, לפי מקור אחד, כ-200 איש באיזשהו שלב, ונאלצו להתפנות ב-21, לדעתי. טוב, אני לקראת הסוף. אנחנו מתקדמים קדימה, במלחמה ב-67, ישראל הרסה בגולן, לפי המיפוי שלנו, 127 יישובים. זה עיקר ההרס, נגיד מבחינת מספר יישובים, אז שוב, אני לא מכיר מיפוי אחר בעברית לזה, היה חשוב לנו להראות את זה, וזה נמצא בעברית עכשיו, המידע כאן, 127 יישובים. מה ששוב מפתיע, מצב המידע על היישובים, באנגלית יש רשימה בוויקיפדיה, רשימה ארוכה של היישובים, לדעתי בלי נון צדיקים. זה מאוד קשה למצוא על זה מידע, כן. ומה שאין, גם באנגלית פחות לא מצאנו, זה פירוט לגבי היישובים האלה. אנחנו את המידע לגבי היישובי הגולן, קיבלנו מחברינו בעמותת גולן לפיתוח הכפרים הערביים, תייסיר מראי ואיימן אבו ג'אבל, שחברים שלנו, והם עובדים הרבה בגולן, הרבה שנים, ויש להם מחקר די גדול. אבל הם נתנו לנו, העבירו לנו מידע, ומה שלא יודע, קצת מפתיע אותי, אני מוכרח להגיד גם מאכזב, אין כמעט מידע על הכפרים עצמם. כלומר, מספרי אוכלוסייה, הם לא ידעו לספק יותר מ-32 מקומות, זה מה שיש בטבלה מאחורה, למעשה יש 38, כי אנחנו מצאנו עוד, אליאונור, חברה שלי שנמצאת פה, I can say, נכון, I can tell everything about how we got the knowledge, okay? So, כן. אז אבא של אליאונור, כן, אני מקבל אישור להעביר את כל המידע, נולד במנסורה בגולן, סורי, וזה כפר צ'רקסי, היו 12 כפרים צ'רקסים בגולן, מתוך הכפרים הרוסים, ובמנסורה אבא שלה נולד, הוא היה אז בן 20, והוא סיפק לנו הרבה מאוד מידע נוסף, כך שיש לנו מידע ממש מקורי משלנו, על חלק מהכפרים, הוא כמובן לא יכל לספק על כל הכפרים, אבל היה לו מידע על כמה מהכפרים שלא מצאנו בשום מקום אחר. לגבי היישובים הפלסטינים ב-67, זה גם סיפור מעניין. ידוע כמובן כפרי לטרון, שלושת הכפרים, עמואס, יאלו ובית נובה. יום אני יכול להגיד שזה גם מעניין שבעצם זוכרות, הרעיון להתחיל את זוכרות בא מזה שהיה חסר שם שלט של קקל, שלא אומר כלום על הכפרים, כפרי בפארק קנדה, על הכפרים האלה, היום סימנו על בטבלה מאחור שיש שלט שמאזכיר את הכפרים בעקבות העתירה לבגד של זוכרות. אז זה מופיע עכשיו גם פה. אבל מעניין שיש הרבה הרס נוסף, אני מניח שאנשים פה יודעים. כלומר, ישראל לא הרסה ב-67 רק שלושת הכפרים האלה, הרסה יותר, ידוע בקלקיליה ובעוד יישובים.
אבל שוב, יש מידע סותר לגבי זה, לא מצאתי מידע אחיד, פניתי לאונרה, לא קיבלתי מהם תשובה. זה מעניין, אני, ממה שאני הבנתי, יש מקומות שנהרסו, אבל כנראה נבנו מחדש. כנראה שהמקומות היחידים שנהרסו לגמרי ולא קמו מחדש, זה בבית שלושת הכפרים בלטרון, שהזכרתי. אבל אני אשמח למידע אחר, ואולי במהדורה הבאה נמצא ונעדכן אותו. זהו, אני לסיום באמת רוצה רק להודות לאנשים שעזרו לנו, למשל, הזכרתי את נוגה ואת הספר שלה, אבל ישי מנוחין שאפשר לנו לשים את הטבלאות, זה הוצאת נובמבר, שהוא נתן לנו לשים כאן את הטבלאות, את בעצם את המידע מתוך הכפר הזה, מתוך הספר של נוגה, ובחלק האחורי של המפה תוכלו לראות שיש הרבה מאוד מידע כתוב, אז המידע העיקרי כמובן זה הטבלה המרכזית של יישובי הנקמה, שהיא טבלה של זוכרות כבר הרבה זמן, והיא המאגר מידע הבסיסי של האתר שלנו, אבל הוספנו בקטגוריה נוספת של כל עמודה שמראה איזה יישובים ישראלים משתמשים בבתים עדיין של פלסטינים, כאילו באיזה ערים או יישובים יש בתים עומדים, ואז זה בעצם עמודה שמאפשרת לראות את כל היישובים היהודיים, שיש בהם בתים פלסטינים עד היום, וגם להפך, כל היישובים הפלסטינים שיש בהם, יש בתים שלהם שעדיין עומדים ביישובים יהודיים. ויש טבלה נוספת על אתרי מידע אתרי תיירות וטיולים, שבעיקר לקוחה מהספר הספר של נוגה, איכשהו שילבנו שם את המידע שזה יהיה בצורה יותר מרוכזת. מה שחסר במפה הדיגיטלית ונמצא כאן במלוא הדרו, זה המבט הכללי. אוקיי? כשאנחנו משוטטים על מפה דיגיטלית, מעבירים אותה למסך, גדול ככל שהוא יהיה, אנחנו אף פעם לא יכולים לקבל את התמונה הזאת. אוקיי? מצד שני, המפה הדיגיטלית מאפשרת להוסיף עוד שבעתיים על מה שיש באחורה של המפה הזאת שאתם רואים, זאת אומרת להוסיף חתכים, אין ספור חתכים וחציות ונתונים ופרטים והצלבות ומה שאתם רוצים בכל עניין ובכל דבר. בעצם המרחב שלה, של המפה הדיגיטלית, הוא אינסופי. אוקיי? אפשר לכן באמת להכניס אליה את מה שרוצים, וכאן יש שפע של חומר, רק דמיינו מה אפשר היה לעשות ואיך, איזה סוגים של יחסים היה אפשר ליצור בין החומרים, אילו המפה הייתה דיגיטלית. זה, אני לא, זה לא אמירה שיפוטית, זו אמירה רק שמנסה להגיד משהו, ואני חותרת לאיזשהו מקום. מה שאני רוצה, המקום שאני חותרת אליו הוא זה. נגיד את זה ככה. אני חושבת שבבחירה לעשות, ללכת לפרינט, כן? ללכת למפת הנייר, עם המבט הכללי, יש במידה לא מבוטלת אמירה כזאת, זוהי המפה ואין בלתה. זאת המפה. יש לפנינו אופציה אחת ברורה, אולי אפילו אני אעיז ואגיד פשוטה, לא רגשית, לא היסטורית, אבל בחירה ברורה ופשוטה וחדה. אוקיי? ובאמירה הזו שאני אכן חושבת, גם כשאני מסתכלת על מפת הנייר, באמירה הזו, בעצם נעלמות, או נעלם עולם שלם של עובדות, שאם אנחנו רוצים לדון בסכסוך, הוא רלוונטי מאוד. עולם העובדות החברתיות, הכלכליות, התרבותיות, הלשוניות, הגיאוגרפיות, ההיסטוריות, הפסיכולוגיות, מה שתרצו, אוקיי? עולם שלם של עובדות שמתקשה להיות נוכח כאן. אני אמרתי, אני אגיד נקודות, ובזו מסתיימת הנקודה הראשונה. החשש, ואני באמת ובתמים לא מייחסת אותו למפה הזו, החשש במקרה הזה של התמונה הכללית, החדה, הברורה יחסית, הוא חשש אולי של רדוקציה. אני באמת, באמת לא מתכוונת לטעון טענה כזו כלפי המפה, אבל אני חושבת שזו שאלה שצריך לשאול כאשר ניגשים אליה שוב כזווית מאוד מאוד משמעותית של מחשבה על הסכסוך ודיון בו. מה זה? תגידי משפט. זאת אומרת, פישוט, אוקיי? או פישוט. יתר. שוב, זה לא הטענה, אני כאן שואלת שאלות, אוקיי? כל נקודה שלי מבחינתי מסתיימת עם סימן שאלה ולא עם קביעה, בשום אופן לא עם קביעה. אבל עכשיו תבוא קביעה. המפה הזו היא מפה של חורבן.
אוקיי? זו מפה של חורבן. זו מפה של קטסטרופה. אני רוצה בסוף הדברים, הלא נורא ארוכים, על דאגה שלי, להתייחס מחדש לנקודה הזו של הקטסטרופה. ומה שהמפה הזו עושה, היא מאבה את תמונת החורבן שאנחנו מכירים ברמה כזו או אחרת, ועושה בסדר, כמו שאיתן היטיב להבהיר, כי היא מוסיפה את היישובים של גירוש חלקי, תוספת מאוד מאוד חשובה, היא סוף סוף מנכיחה את היישובים הסוריים, דבר שבאמת לא היה למרבה התדהמה עד היום, היא מתייחסת התייחסות חשובה מהם כמוה בעיניי, והיית נרחיב בזה ליישובים היהודיים שהתרוקנו, שפונו, והיא הולכת צעד אחורה, חשוב מאוד מבחינתי, לזכרות ובכלל, אחורה מ-48 אל ראשית הציונות, אל ראשית הקולוניזציה הציונית, כשהיא מסרטטת איזושהי זווית של התמונה הזאת. אני חושבת שהשבירה של קו השבר, קו החיתוך החזק של 48 והליכה אחורה עד לראשית הציונות היא חיונית מעין כמוה. ברור שאי אפשר הכל תמיד, אבל אני חושבת שזה מהלך שמבורך, שאני מאחלת שיימשך גם הלאה. במובן הזה שהיא מפה של חורבן, מפה מעובה של חורבן, אני חייבת להגיד שהיא מזכירה לי את טיולי פולין. אוקיי? בדיסטופיות הזו של הדיסטופיות כהפך של אוטופיות, המפה הזו היא מה שאני אגדיר אידיאולוגית, כמובן, אוקיי? אולי אפילו יותר מלא מעט מפות ציוניות שאני מכירה, ואחת לפחות בדקתי, השתדלתי לבדוק על בוריה. כלומר, כשאני אומרת שאידיאולוגית, אני מתכוונת שמתקיים בה פער, במפה כמו שהיא, מתקיים פער מאוד מאוד עמוק בין מה שהיא מסמנת, מה שהיא מציגה, לבין המציאות. בראש ובראשונה, בעובדה שהיא עצם קיומה, סיבת קיומה של המפה הזו, שמה שמסומן בה לא קיים. מה שמסומן בה חרב, הוא לא חלק מן המציאות הממשית, הפיזית, שאנחנו רואים סביבנו. אוקיי? והמובן האחר הוא מובן שהתייחסתי אליו קודם, העובדה ש... שממדים שלמים של המציאות לא נמצאים כאן, כן? יש זום אין כביכול, יש הדגשה, יש הערה באלף של היבטים מסוימים, ואנחנו מגיעים לכן עוד פעם להצבה של כל מיני עובדות מכל מיני סוגים, מה שדיברתי על זה קודם, כל מיני סוגים של יישובים, כל מיני סוגים של היסטוריות, כל מיני סוגים של מצבים, כל מיני סוגים של נתונים, הצבא של כל המקומות האלה באיזה קו חזית אחד, כאילו בקדמת במה אחת, בלי הבדלים. שזה בסדר, תמיד עושים את זה, בכל סלקציה, בכל מפה היא פעולה אדירה, אדירה, אדירה של סלקציה, וזה גם מה שנעשה כאן, וזה הגיוני, וזה בסדר, ומותר להיות אידיאולוגי, אבל צריך להגיד את זה, אוקיי? ולכן, אז תסתכלו, פתאום צור יצחק, החדישה נמצאת ליד טייבה ותיקה מאוד, כאילו הן ממין אותו עניין והן לא, אבל זה רק דוגמה אחת קטנטנה, מיני מלא דוגמאות שאפשר למצוא כאן במפה. אני מדברת כאן על היחס בין המפה המודגשת למפת הצללים או מפת הרקע, שהיא באמת, כמו שאיתן ציין, מפת העכשיו. כמו כל מפה, כשמסתכלים במפה הזו, ושוב, בזמן שעמד לרשותי לא היה נורא רב, אבל די היה בזמן שעמד לרשותי כדי לגלות כל מיני דברים שלא מיד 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 מציעים את עצמם מפני השטח, ואני רוצה לציין בלי שום סדר חשיבות, פשוט ככה איך שזה יצא לי לרשום אותם כמה נקודות כאלה שמעלה המפה, ואני חושבת שהן מאוד מאוד מעניינות. ראשית, באמת, לא לפי סדר חשיבות, העניין הזה של גלגול השמות. אנחנו מכירים את עניין גלגול השמות, השמות המקראיים שנהפכו לא פעם לשמות ערביים, שנהפכו מחדש לשמות עבריים ציוניים וכו'. אוקיי, המהלך הזה מוכר לנו לעשרותיו, למאותיו, לאלפיו, אני לא יודעת. אין שום דבר מזה ברמת הגולן. אוקיי? שום דבר, למעט מקרה אחד של כפל השמות, או של דמיון, קשר משפחתי בין השמות. עובדה שברור שהיא מוסברת, אוקיי? אבל אני חושבת שהיא עובדה מעניינת.
היא מתחילה ללמד אותנו דברים קצת יותר מורכבים על המרחב שמיוצג כאן. לכן היא בעיניי מעניינת. ושוב, אני לא אומרת את זה לפי... תסרין. אוקיי, אז אולי יש שני מקרים, אם כך. זה תסרין. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אבל בגדול לא, בגדול לא, כן? 150... ANZ1. אוקיי, אז ישנם אחדים, אבל זה בפירוש, זה בולט מאוד שהמעשה הזה לא נעשה שם. לא, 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 לא בראשיתו ולא בסופו. עובדה מעניינת, עוד פעם, ניתנת להסבר, אבל היא עולה מתוך המפה. העובדה אחרת מעניינת... סליחה? לא שירתי בצבא בגולן. לא שירתי בצבא בגולן. רק שמות של... ממש המון המון. שמה? צבא משתמש בהמון המון שמות סורים. אוקיי. על עצמתים, על בסיסים, על מקומות. אדרבה. לא, לא, זה אדרבה, זה בדיוק מחזק את זה. בסדר, לא, אולי אחר כך אפשר יהיה לפתוח דיון על כל דבר. הדבר האחר הוא כמובן שמפה זו לא מסמנת את הקו הירוק. לא מסמנת את הקו הירוק, אבל תראו עד כמה הוא קיים. לא הייתה נקבה בקו הירוק, מעבר לקו הירוק. אוקיי? וזה מאוד מעניין. אוקיי? אין פה קו ירוק, אבל יש פה ועוד איך. קו ירוק. ברור, גם את זה אנחנו יודעים, שנייה נקדיש לזה מחשבה ונדע להסביר, אבל אני חושבת שזה כן עובדה מאוד מעניינת. עוד עובדה מעניינת, למרות שאמרתי שכל מה שמופיע כאן באפור, כן, כל מה שמופיע במפת הרקע או מפת הצללים, הוא מושטח לרמה אחת, לקו אחד, בכל זאת, אם אני מבודדת מתוך זה את ההתנחלויות, אז יש פה איזו דינמיקה נורא נורא מעניינת בין המפה המשוחזרת, אוקיי? מפת הטרום 48, מפת הטרום נקבה וההתנחלויות. איזה מין לקח קצת מצמרר, אני חושבת, של הקמתם אותם לתחייה, אנחנו נקים התנחלויות, ובאיזה מין חוזר חלילה כזה אינסופי של, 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 של חורבן ושל תקומה, או של חורבן ושל בנייה, איזה מין משהו שם, ההתנחלויות, פתאום ככה לי לפחות קופצות מהרקע, ואומרות משהו מאוד מטריס כלפי המעשה השחזור הזה. ושוב, עוד דברים יותר אולי קטנים, אבל אני תנציין את זה ככה כבדרך. אגב, הקטגוריה יישוב קיים שעבר גירוש חלקי נמצא רק בגליל. שוב, ניתן להסבר, חושבים קצת אז מסבירים, אבל העובדה הזו היא עובדה מעניינת. למה זה קרה רק בגליל, למה זה לא קרה במקומות אחרים? עוד עובדה שאני ככה מגלה, שאני חושבת שהיא עובדה אולי פחות מובנת מאליה, זה הכוח של הכבישים. מדברים על הכוח של כבישים כנתון גיאוגרפי, מרחבי, שחזק. כן, כבישים יש להם איזה נטייה להישאר, לשרוד יותר אפילו מיישובים, מבתים, כן, מבנוי אחר. ובאמת כשאני מסתכלת על המפה הזו ומנסה לבדוק את היחסים בין הפיזור היישובים והיחס, כלומר, הכבישים פה הם כבישים חדשים כמובן, אבל כשאני מנסה לבדוק את היחס בין היישובים המשוחזרים לבין הכבישים, אני רואה את הכבישים הישנים, אני רואה את המפה הישנה באיזשהו אופן. עוד עובדה מעניינת. כמובן שהקטגוריזציה מסרטטת היסטוריה, מסרטטת גיאוגרפיה, או מסרטטת היסטוריה וגיאוגרפיה ותיקה, ואפשר לראות ממש את עמק ישראל, כן? הולך ונקנה ונבנה, ואפשר לראות את מה שנקרא עכשיו במועצה אזורית חוף קרמל, הולכת ונקנית את אדמות האזורים האלה, הולכים ונקנים. ממש אפשר לשחזר היסטוריות, את ההיסטוריה של הקולוניזציה, דרך מפת היישובים הזו. חשוב מאוד להיווכח במה שאנחנו אולי יודעים כסלוגן, כסיסמה, אבל כאן זה ממש נפרט לפרטיו, עד כמה מישור החוף היה מיושב, ועד כמה הוא מרוקן כמעט כליל, כליל. חשוב לראות עד כמה הנגב הצפוני והצפון מערבי היו מיושבים, ועד כמה הם התרוקנו. חשוב לראות איך כאן, גם כאן, הנגב מקו ירוחם פחות או יותר, טיפה דרומה, ריק לגמרי, כשאולי הוא לא היה ריק, ואולי הייתה בו התיישבות או נוכחות בדואית, היא רק אחרת, היא קשה לסימון, היא לא ניתנת לסימון, למרות שצריך להגיד שהבריטים ניסו. אני חושבת שעוד את זה, זה אולי אגב ההיסטוריה והגיאוגרפיה שככה מתקוממות, קמות כאן, מתייצבות כאן מולנו,
אני חושבת שממש אפשר לראות את המהלך, אם מוסיפים לזה קצת ידע מבחוץ, את המהלך הזה שבו יישובים יהודיים הוקמו על גבי, או בצמוד, או בחלקית, כמו שאיתן תיאר, ליישובים פלסטינים, ואז התרחש המהלך של העיבוי בין ה, כן, ברווחים, ברייק שנוצר בין היישובים האלה ואלה. ואולי העובדה האחרונה ככה שאני שולפת, ואפשר ודאי עוד מלא עובדות, זה הניקוד של שמות המקומות שלו, כדי שנדע איך להגות אותם. הערה בקשה לישובים הבדואים. אולי אפשר אחר כך, אני בסדר, אני פשוט גומרת ממש, בסדר? נקבץ ביחד. כי אני רוצה ממש משפט אחרון להגיד, בסדר? אם זה בסדר. משפט אחרון לגמרי, לחזור לחורבן, לקטסטרופה שדיברתי עליה קודם. מפה אומרת לנו, אני מלאך ההיסטוריה, אוקיי? אני מלאך ההיסטוריה. אני זו שאומר, זה מלאך ההיסטוריה, רק להזכיר לכם את התמונה, איתן הקריא אותה, אבל בשתי מילים, עומד מלאך ההיסטוריה, פניו אל ההיסטוריה, אל איי החורבות, אל תל החורבות של ההיסטוריה. כל תשוקתו היא לאחות, לחבר, לבנות מחדש, אבל הוא לא יכול, כי רוח עזה מאוד הודפת אותו לאחור, לאחור שלו, ללפנים הכללי, והרוח הזו, אומר בנימין, היא הקדמה. כאשר מביאים את הציטוט הזה של בנימין, אני חושבת שזה לא מספיק. ואני חושבת שצריך להוסיף עוד מושג בנימיני, שמתחיל להשלים את תמונת העולם היותר מורכבת והיותר אופטימית שלו. ואני מתייחסת למושג אחר שלו, שנקרא יצט צייט בגרמנית, או זמן עכשיו עם הקף מחבר, שבו בנימין מדבר על מצב חזוני, כן? על מצב, אם תרצו, אוטופי, שבו עבר מוכל כולו בהווה. מצב שבו העבר מוכל כולו בהווה. לא מחוק, לא תל חורבות. אני אגב כך קוראת גם את מלאך ההיסטוריה. בעיניי מלאך ההיסטוריה הוא גיבור, גדול. מי שלא מוותר בדיוק על החזון הזה, אבל על זה אפשר להתווכח. מכל מקום אי אפשר, אני חושבת, להסתפק במלאך ההיסטוריה של בנימין. צריך לצרף גם את הדבר הזה, את התשוקה החזונית הזאת שלו לחבר. ואם אנחנו בזה, אז עוד יותר מזה. בנימין, במסע שאולי חלקכם מכירים, של עידן השיעתוק, מדבר על הקדמה, ומדבר על הקדמה באופן חיובי, מחייב מאוד, בשבילו הקולנוע והצילום, כי זה מה שאלה התופעות החדשות שהוא דן בהם שם, הן בעלות כוח משחרר, בעלות כוח מהפכני, בעלות כוח אוטופי ממשי, אם אפשר להגיד ככה, אוקיי? וכל הדברים האלה, זו עסקת החבילה הבנימינית. ואני, שבאמת משתוקקת מאוד בכל הקשר להביא את הזמן עכשיו הזה ואת חיוב הקדמה הזה יחד עם מלאך ההיסטוריה, אבל את החזון של מלאך ההיסטוריה, את ההתעקשות של מלאך ההיסטוריה לכל דבר שאני מסתכלת עליו, לוקחת את זה דווקא מכפל המשמעות של המפה, ממה שכאן הוא דהוי והוא ברקע והוא מושטח לאיזה מין רמה אחת. אני חושבת שיש המון המון כוח דווקא בהווה הזה לעשות את המהלך הבנימיני הרצוי. זהו, תודה רבה. אני מצטרף לתמי ולכל החברים פה שעבודה אדירה, המון עבודה, המון השקעה, וזה נגיד המון גם תודה שזה מעביר את זה לציפור, שהוא בדרך כלל לא קורא את הכתבים באנגלית וערבית שהם נכתבים על הנקבה. אז אולי זה נמצא לו חץ לתוך הזמן הפנוי של האנשים. נוסיף שני דברים על המפה הזאת. עם השמות האלו של 48, מה שחסר לי פה עד את השמות והדרכים הלאה, כי 48 לא נגמרו בגבולות. 48 היה בטוח, עד הפריטים, אפילו בתקופת הפריטים, עוד סבא שלי מספר שכמה נסיעות היה סיפר. כמה נסיעות היו ללבנון, או לג'נין, או לירדן, וסוריה, וכל הספר היה סוחר. זה חסר לי במפה הזאת, מאוד מאוד. לא הוסיף הרבה על מה שתמי אמרה, להוסיף שיר של טאה מוחמד עלי, נקרא אותו, תרגמתי אותו לעברית, אז נקרא אותו, כאילו, נגיד את המילים בעברית, ואחר כך הדיון בטוח. איזון, בשנת 48 היה לנו שור, אדיב, שני קרניים יש לו, מה שמעניין שהוא גם מדבר בהווה.
כמו כל שאר השברים. היה להם טרקטור רגיל. היה לו, לא, יש לו שרשרת, כמו שאר הטרקטורים. ופה אני הדיון פתוח, כל אחד לקח את הדברים בסכסוך, בפסיכולוגיה, ביישובים היהודים שנהרסו, שאיכשהו משווה אותם לכל שאר היישובים הפלסטינים, הטרקטור הוא המדבר.